אוקיי, בואו תשמעו, יאיר לפיד דבר על, יש לו, הוא רוצה לגייס את החרדים לצבא, הוא עשה מילון, הוא עשה מילון, בואו נראה את זה. לקראת חוק הגיוס, הממשלה תנסה לבלבל אתכם. הם ינסו למרוח אתכם בהמון מושגים מאוד מורכבים ומאוד מסובכים, כדי לוודא שלא תשימו לב שהם לא רוצים לגייס אף חרדי אחד, כי הכל אצלם פוליטיקה. כדי למנוע את זה, הכנו לכם את מילון הגיוס השלם. כל המושגים שאתם צריכים להכיר לקראת הדיון על הגיוס. מושג מספר אחד, הדרגתי. פירושו, אנחנו נמרח את זה עד שתשכחו. הדרגתי, נכון? עכשיו בואו נראה מה יאיר לפיד חושב על הדרגתיות. גם בחוק הקודם וגם בחוק שלפנו. זה היה ברור שמדובר בתהליך מדורג, ושכל שנה יתגייסו יותר וכל שנה יצאו את העבודה יותר. הדרגתי. מדורג. נכון, אמר, אמר. מדורג. בוא, מה הוא חושב על דיאלוג לאומי? נכון, דיאלוג לאומי, יאיר לפיד על דיאלוג לאומי. בדיאלוג לאומי יש לנו סגירה עם פרוש לגבי הממשלה הבאה. אני מציע לממשלה, ובעיקר למפלגות החרדיות, לקיים דיאלוג על חוק הגיוס. לשבת יחד, לדבר על זה בבית הנשיא. תשימו לב מה הוא אומר על שומרי התורה, זה גם חשוב מאוד. אופי השירות יעבור התאמה, פירושו, אנחנו נציק לנשים בצהל כדי שתבינו שלא כדאי לגייס אותנו. חי החרדים, החוק הזה לא יפגע בעולם לומדי התורה, אלא להפך, הוא ישמור עליו. להפך, הוא ישמור עליו. ומה הוא חושב על גיוס ערבים? מה עם הערבים, פירושו, אנחנו לא באמת רוצים לגייס ערבים כי לא השתגענו, אבל אנחנו רוצים להפוך גם את זה למריבה בין הימין לשמאל. ואני רוצה לפנות גם לציבור הערבי בישראל. מודל השירות שאני פורס כאן כולל גם אתכם. אני מאמין שכל אזרחי ישראל, יהודים וערבים, דתיים, חילונים וחרדים, עולים וותיקים, צריכים לשאת בנטל ביחד. טוב, תשמע, נכון, בדרך כלל זה בכלל שייך לפטריוטים, ואינון המציא את זה, אבל זה כאילו, איך, איך שלא תזרוק אבן, איך שלא תזרוק עד, איך שלא תשפוך מים, או הכל הפוך, או הכל כאילו, זה סטייק, אתה יודע כמה פעמים הוא מתהפך, שאיך הוא יבש. אבל זה כן חשוב, כי זה מעיד על ההלך רוח של ציבור מאוד מסוים בישראל, שיכולת להנדס אותו ולהקפיץ אותו מפה לפה, מפה לפה. הוא מאבד אנשים, אנשים לא אוהבים את זה, גם את המצביעים שלו. אני אומר לך שהוא יגמור חד ספרתי וחד ספרתי נמוך. אני לא מתווכח איתך. אתה לא מתווכח איתי בכלל. לא, לפעמים למה. יש לי, אבל כן. בזה אני לא מתווכח, גם אני חושב. רק מאיר מתווכח. אני שמתי לב שקורה פה אירוע קשה, לא קשה, אירוע חשוב, כי אנשים התיישבו, היה פה תזוזה, כמו ב...